בממלכה הרחק מכאן חיו מלך וליצן, והליצן היה עצלן. אמר לו המלך, לך מכאן. יצא לנדוד ימים לילות, פגש רקדן, למד לרקוד, וגם מכיר זמר חצר, למד לשיר ולזמר. דורי מי פה סול פה מי רדו וסוני פה, ואיזה קול ממש כתיפה. למד שפת גוף ונשמה, פנטומימה. וכשחזר אל הארמון, אמן רב קיש ירון, ואמר לו הליצן מלכי, כל משאלתי הייתה לחזור הביתה.